שיעור מוקדש בעזרת השם לרפואת יעקב בן מרסה. אותו שר כל חולי ישראל. פרשת בלק ופנחס מזמנת לנו איזושהי הצצה לעולם שנדמה שהוא כבר הרבה מאחורינו. ומצד שני, כשמעמיקים בפרשיות האלה, באירועים המדוברים, מסתבר שהזרמים הבסיסיים שזורמים בעולם הם קיימים כל הזמן. רק צריך לזהות אותם ולנסות להבין אותם לעומקם, להבין מהי ההתייחסות הרוחנית האמיתית אליהם, וממילא מה התיקון שלהם אם אפשר. סוף הפרשה הקודמת והפרשה שלנו בתחילתה מספרת על ההתפרצות של הפריצות בתוך עם ישראל. לא סתם פריצות, אלא פריצות תוך כדי עבודה זרה מאוד מעושה, מאוד שאין כלים להכיל אותה, גם לא בעולם העתיק כנראה, עבודת בעל פאור, מה שמוביל להיצמדות לאותה עבודה זרה, לגל של התפרצות שתפס את כל העם, ואחר כך בפרשה שלנו גם כן, סוף הפרשה הקודמת והפרשה שלנו גם, שזה תופס את ראשי העם. בואו ננסה לעקוב אחרי הפסוקים בזהירות. וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות אל בנות מואב. העם, ההמון. ותקרנה לעם, לזבחי אלוהיהם. זנות של העם מובילה לזבחים שהם קוראות לעם, לזבחי אלוהיהם, שוב ההמון. ויוכל העם, וישתחוו לאלוהיהם. המילה העם מודגשת שלוש פעמים. באופן מאוד פשוט, זנות תופסת את החלקים הנמוכים של האומה, של העם. זה מוביל אחר כך להתפקרות, וזה מוביל לחינגאות המוניות והתערטלות המונית של ההמון. אבל אחר כך כתוב, ויצמד ישראל לבעל פאור. זה כבר לא העם. ישראל זה האליטה. ישראל זה החלק המובחר שבעם. אז הזנות וההתפרצות של העם בסופו של דבר מגיעה גם לראשי העם. זה הפסוק הבא. ויאמר השם אל משה, קח את כל ראשי העם והוקע אותם להשם נגד השמש. ההתפרצות תופסת את ראשי העם. העם, ישראל וראשי העם. ואנחנו יודעים, פרשה שלנו, מי זה היה? זמרי בן סלו, נשיא בית אב, אחד מחמשת ראשי בית אב, לשבט שמעון. זה לא סתם אנשים. החטא הזה של בעל פאור תופס מקום נכבד בתנ"ך. כשעם ישראל עומד להיכנס לארץ ישראל, אז ויקבור, כלומר כשמשה נפטר, אז ויקבור אותו בגיא מול בית פאור. זאת אומרת, התזכורת, לפני שנכנסים לארץ, גם הקדוש ברוך הוא אומר, זכור, כן, בספר במדבר גם כן, לפני שנכנסים לארץ, אז התזכורת היא, תזכרו מה היה לכם עם בית פאור. משה רבנו נקבר מול בית פאור, כדי אולי להראות שיש כאן איזושהי התפיסה המנוגדת לבית פאור. התרופה לבעל פאור זה משה רבנו, צריך להבין את זה. למה תמיד התזכורת היא, תזכור מה היה לך עם בעל פאור? נכון, נכנסים למקום של עבודה זרה, אבל למה אתה מזכיר דווקא את העניין של בעל פאור? למה משה רבנו הוא זה שנקבר מול בית פאור? למה הוא האנטיתזה לבעל פאור? אפילו במשנה, בפרקי אבות,
שולחן שלו שאכלו ולא אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו מזבחי מתים, שנאמר כי כל שולחנות מלאו כי צועה מבלי מקום, פסוק בישעיה. כי צועה זה קשור לבעל פאור, וגם על בעל פאור כתוב ויצמדו לבעל פאור בתהילים, ויצמדו לבעל פאור ויאכלו זבחי מתים. שוב, איזשהו משהו של... למה את בדיוק אתה קושר? אתה רוצה להגיד שאם יש לך איזושהי חגיגה קולינרית בלא אמירה ערכית, בלא איזשהו שיח ערכי, זה רק פסולת. אוקיי, אבל למה אתה דווקא קושר את זה לבעל פאור? זה היה הרבה יותר מזה. כשמנסים להבין את העבודה הזרה הזאת של בעל פאור, אז אוקיי, יש הרבה עבודה זרה בעולם העתיק, הכל מלא תפיסות אליליות שונות ומשונות, מה, עבודת הבעל בארץ ישראל, שזה אלת הפוריות הכנענית, זה משהו יותר טוב, וכו' וכו', אפשר לעבור על הרבה עבודה זרה, בכל מקדש היה זימה ופריצות, גם המקדשים היוונים, גם המקדשים אחרים באזור, זה לא משהו יוצא דופן, פריצות ועבודה זרה, זה הולך ביחד, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, הולך ביחד. מה המיוחד בבעל פאור? ואף על פי כן, חז"ל מבחינים בין עבודה זרה סתם לעבודה זרה של בעל פאור שנמצאת בסוף הפרשה הקודמת והפרשה שלנו. וחז"ל, שמספרים גם סיפורים מאוד צבעוניים כדי להפגיש אותנו עם השונות של העבודה זרה הזאת. הגמרא במסכת סנהדרין בדף ס"ד, הספרי בפרשת בלק, תלמוד ירושלמי, מסכת סנהדרין, כולם מספרים כמעט את אותם סיפורים בווריאציות או במינוחים טיפה שונים. מספרת הגמרא על אישה שהייתה חולה, והיא נדרה נדר שהיא מי תברי מחוליה, אז היא תלך ותעבוד לכל עבודה זרה שבעולם. היא צודקת, היא לא יודעת מי הציל אותה מכל האלוהים שבעולם, אז היא מחמירה גדולה והיא רוצה לעבוד את כולם. אז היא עברה עם הכל למקום עד שהגיעה למקדש של פאור. והיא אומרת, טוב, טיילתי בכל המקומות, הייתי בהרבה מאוד מקדשים, בואו ספרו לי, מה עושים אצלכם? כך מספרת הגמרא. והם אומרים לה, בואו נתאר כמה כמרים שם מגודלי זקן, ככה מקעקעים בגרונם ומתלבטים איך להסביר לה מה זה כאן, כי היא אומרת, איך מקריבים כאן לאלוהים פה? אז הם ככה בחיוך מבויש מתחת לשפה, הם אומרים, תשמע, אצלנו זה קצת שונה, זה פה את פשוט צריכה לעשות את הצרכים בפני הפסל, זה כל העניין. והיא שומעת את זה, מקבלת חום, והיא אומרת, מוטב שתחזור אותה אישה לחוליה ולא תעבוד עבודה זרה מאוסה שכזו. אז זה, אותה גויה כבר הייתה בכל המקדשים, היא מכירה את כל מה שנמצא בכל המקומות, וחז"ל רוצים לספר דרך הסיפור המשעשע או המבוזה הזה, שיש הבדל בין בעל פאור לבין שאר עבודה זרה. עוד מספר המדרש, מעשה בשלטון אחד, שהגיע ממדינת הים. כן, מצביא יווני או רומאי מגיע עם הגדוד שלו ממדינת הים. מה עושה מצביא שמגיע למקום? מקריב במקדש המקומי. היהדות היא קנאית, כי מי שמאמין באל אחד הוא קנאי, לאמת שלו. אבל העבודה זרה מטבעה היא פלורליסטית. כי אם יש לך פנתיאון עמוס באלים, מה אכפת שיהיה עוד אליל או אלילה? זה הולך ביחד, למה לא? למה להילחם אם אפשר להתמזג? ככה זה נוהג שבעולם, ככה מצביע מקומי היה מקריב במקדש המקומי. מקסימום מוסיפים את העבודה הזרה שלנו, ביחד עם העבודה הזרה שלכם, משתנים השמות, מחליפים שמות, מתחברים, עושים, יש פה ורבו וכו', ואז יש מיתולוגיה מקומית שמורכבת ממיזוג. אז אותו מצביא מספרים חז"ל, גם כן בספרי במדרש שלנו, בפרשה, מעשה בשלטון אחד שבא מדינת הים להשתחוות לפאור, והוא רוצה להקריב לבעל פאור, הוא אומר, תביאו לי איזשהו משהו שאני אקריב לאלוהים שלכם. ואז שוב הם מחייכים במבושה, בבושה, הם אומרים לו, תשמע, אצלנו זה קצת שונה, זה לא להקריב לאלוהים, פה אתה רק פשוט צריך לגלות את עצמך, לא, ולעשות את מה שעושים.
גירה בהם סנגדודים והיו מפצים את ראשיהם, אמר להם, אוי לכם ולטעותכם. כן, אותו מצביא יווני או רומאי לא מסוגל, אני לא יודע אם הייתה עבודה זרה של פאור בזמן היוונים והרומאים, אבל חז"ל רצו להפגיש את ההבדל בין המיתולוגיה היוונית והרומאית לבין המיתולוגיה המואבית. והוא אומר להם, אוי לכם ולטעותכם, והרס את המקדש והרג אותם. מה זאת אומרת? מה, אתה לא מכיר שזה, כן, עבודה זרה שאני מכיר זה משהו אחר, פה זה עניין אחר לחלוטין. כי האמת שיש מכנה משותף, כמה שנאמר שעבודה זרה היא חובק כחבוקה ביחד עם גילוי עריות ועניינים אחרים מאוסים, בסופו של דבר המכנה המשותף לכל העבודה זרה זה שישנו כוח מעבר לעולם. הכוח הזה לא חייב להיות כוח מוסרי, כוח של צדק, כוח של לא יודע מה, כמו בתפיסה שלנו, אבל יש כוח מעבר לעולם שאתה צריך להבין את המקום שלו, להבין את המקום שלך ביחס אליו, אתה צריך לרצות אותו, אתה צריך להבין שהוא השולט, שהוא מעל, ואתה צריך לפייס אותו, ושהוא יגן עליך, ישמור עליך וכו'. זה המכנה המשותף לכל העבודה זרה. יש המון כוחות בעולם. אבל כאן יש משהו אחר לחלוטין. זה לא שזה מקדש שיש בו גם קדשות, אלא המקדש הוא בית כיסא ציבורי. זה משהו בלתי נתפס, אבל זה מה שחז"ל מתארים. הפסל שעומד במרכז של בית הכיסא הציבורי הוא פסל שאתה מגלה את עצמך לו, ועושה את הצרכים לפניו. זה עבודה זרה. זה לא משהו שהוא דרך אגב נמצא בבית המקדש. במקדש האלילי. זה. מה זה? אותו מצביא יווני רומאי לא מסוגל לתפוס את זה. הוא רגיל שיש לו אלים ברומי האולימפוס שהוא צריך לכבד אותם. אותה גויה שהסתובבה בכל העולם, היא מבינה שיש כוחות. הסכלות של העבודה זרה זה לא מה היא אומרת, אלא מה היא לא אומרת. ויהי לכם דבר השם, צו לצו, קו לקו, זהר שם, זהר שם, זה אומר שהתפיסה האלילית היא מפרדת, היא נמוכה, היא קטנה, היא לא מבינה שיש כוח אחד שמחבר את כל הכוחות. אני מתחבר לכוח הזה ודרכו אני עובד. כוח האש, כוח המים, כל אחד עם הכוח שלו. עד היום יש תפיסות כאלה. זה תפיסות שהשקר שלהם זה לא במה שהן אומרות, שיש כוחות. אלא שהם לא מבינים שיש כוח שמחבר את כל הכוחות, שמאציל לכל הכוחות. אבל עבודה זרה של בעל פאור זה משהו אחר לחלוטין. אנחנו לא מבינים את זה, אבל זה מה שהם אומרים. שאני שם את הכוח ומבזה אותו. זה משהו שהוא בלתי נתפס, גם בעולם האלילי העתיק. זה מה שחז"ל רוצים למסור לנו בסיפורים הללו. נו, אבל איך עבודה זרה כזאת תופסת את העם? נו, אבל איך תופסת את ויצם את ישראל? הוקע את ראשי העם נגד השמש? מי שהיה למרגלות הר סיני ושמע אנוכי ולא יהיה, יכול להתבזות? מה זה? מאוד לא מובן. מספרים חז"ל באומנות של תיאור, מספרים חז"ל איך הייתה כאן הידרדרות מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. מספרים חז"ל שבעצם בא בלעם לבלק, אומר לו, תשמע, מה שלא ילך דרך הראש, ילך דרך הרגליים. לא הצלחנו לקלל, לא הצלחנו לפעול נגדם רוחנית, אנחנו נפעל דרך הבשר.
ואז הוא אומר משפט מאוד משמעותי. אומרים חז"ל שהוא אמר, העם הזה צמא הוא לאכילה, רעב הוא לאכילה וצמא הוא לשתייה. אתה תעשה יריד, תבנה מקולים, תוסיף שם זקנות, צעירות, טכניקת אפנרה, וזה יעבוד. זה דבר מאוד מעניין שצריך לשים לב אליו, בטח בתור בחורים צעירים. הוא לא אומר העם הזה רעב וצמא, הוא לא רעב ולא צמא. יש להם מי באר ויש להם מן וסלב. רעב הוא לאכילה וצמא הוא לשתייה. יש להם אוכל, מה חסר להם? חוויה של אכילה, חושני, זה אין להם. הכל שם היה רוחני. העם הזה נמצא, הוא חי יותר מדי רוחנית. מי שחי יותר מדי רוחנית ולא תופס את המקום של העולם הזה, אנחנו נתפוס אותו דרך העולם הזה. ומכאן יש מסע פיתוי מאוד מאוד ארוך ומתוחכם. עמדו המונים ומואבים, בנו להם מקולים מבית הישימות, הדר השלג, הושיבו שם נשים ומוכרים כל מיני בשמים. והיו ישראל אוכלים ושותים. עוד אדם רוצה לקנות אוכל, אוכל, רוצה אוכל ושתייה לא רוחנית, משהו גשמי. וגם מי שהולך למסע קניות, הוא לא מחפש רק לקנות מנה פלאפל או שווארמה. הוא מחפש עוד כל מיני דברים, יש חוויה בעצם הקנייה. גם דברים שהם פינוקים, בסמים. ובאותה שעה יוצא אדם לטייל, מבקש לקח לו חפץ מן הזקנה, והייתה מוכרת לו בשוויו. וצעירה קוראת לו מבפנים ואומרת, בוא, קח לך בפחות. והוא היה לוקח ממנה ביום הראשון, ביום השני. ביום השלישי אמרה לו, ייכנס, אתה הרי בן בית וכולי. והיה נכנס אצלה, והצרצור מלא יין אצלה, מיין העמוני, מה זה יין עמוני? איפה זה עמון? פה באזור. תמיד פה באזור היה כנראה יין טוב, שעדיין לא נאסר ינם של ישראל, של גויים לישראל. זה לא אסור, על פי ההלכה, אסור לשתות יין מגויה? כן, מי ששואל את עצמו שאלה כזאת, הוא באר טוטלי. הוא לא מבין שההלכה זה רק קצה קרחון של משהו הרבה יותר עמוק. אנחנו לא תמיד שואלים את עצמנו מה מותר, מה אסור. מי שואל את עצמו כל הזמן, מותר, אסור, אסור, מותר, הוא לא מבין כלום בתורה. מה, צריך לחוש את הדברים. לפעמים מה שלא אסור, הרבה יותר חמור ממה שאסור. אמרה לו רצונך שתשתה יין, אז מה קרה פה? פיתוי, שיווק וכולי, צעירה, זקנה, צעירה מבפנים, זקנה בחוץ, יותר זול פה ושם, בן בית, מדברים וכולי. מי שעבר בצבא אז יודע שלפעמים אתה מדבר, אולי נחזיר אותה בתשובה וכולי, כל מיני דברים כאלה. זה דברים שקורים לכל אחד. ואז היא אמרה לו, אמרה לו, רוצה שתשתה יין? היא אומר, כן, למה לא? הוא היה שותה והיין בוער בו, ואומר לה, הישמעי לי. כאן היא כבר מתקררת. היא כבר לא מחייכת. ואז היא מוציאה, מחייקה, כן, את הדפוס של פאור, ואומרת לו, רבי, קוראת לו רבי, רבי, רצונך שישמע לך, הרי ניהלנו הרבה שיחות נפש, הרי ניסית להחזיר אותי בתשובה וכולי, רצונך שישמע לך, השתחווה לזה. אבל היא קראה לו רבי, נכון? אז מה, הוא לא מתחלק על השכל. אני בא מהמחנה של משה ואהרון, שייך שאני אשתחווה לעבודה זרה שלה. היא אומרת לו, וכי מה אכפת לך? אינו אלא שתגלה עצמך לו. שמע, יש לנו בוחר, אצלנו זה סברה הפוכה ממש, זה ממש הפוך מה שאתה חושב. זה דווקא מאוד מתחבר אליכם. אנחנו מבזים עבודה זרה. כל מה שאני רוצה, שרק תפאר בפניו, שתגלה את המ... מה משנה? את במילה רוצה להתפשט, אז לפניי, לפניו, אותו דבר. זה מה שהיא אומרת לו. והוא כבר נבוך, הוא כבר מבולבל לגמרי. כי זה כבר אחרי כמה וכמה ימים של שיחות ושל התקרבות ושל זה, והיא אומרת פה דברים של טעם, אבל זה לא אומרת עבודה זרה. ואז הדברים מתגלגלים.
וכולי. תראו במדרש. אז אפשר להבין איך עבד פה הפיתוי, איך עבד פה השיווק המתוחכם. אז בסופו של דבר, מה עשית? איך אתה מסוגל לעשות את זה? מספרים חז"ל סיפור שהוא סיפור מכונן, להבין את זה. מספרים חז"ל על בעל עגלה אחד, יהודי, שהוביל איזושהי גויה לטיול מכפר לכפר, וכשהיא יצאה מהכפר, היא אמרה לו, שמע, אני צריכה להגיד תפילת הדרך במקדש המקומי, אז היא נכנסה לבעל פאור. אז הוא התעניין, יהודי ממש מתעניין מה קורה אצל האחרים, הוא סקרן מאוד. כן, אומרים מדריכים הודים שהם מגלים את הישראלים לפי זה שהם מוכנים לזרוק את עצמם עד הסוף בכל מקום. אז הוא התעניין, מה יש שם לפנים? היא אומרת, לא, שמע, לא מתאים, אתה יהודי. אומר, מה, אני גם רוצה, מה אכפת לה? הוא נכנס, ראה, מה עושים שם? מספר את הגמרא, בהמשך של המדרש שם, נכנס, כן, עשה מה שעושים כולם, וכינח עצמו בחותמו של פאור. אחרי שהוא עשה את הצרכים, היה לו וורט מיוחד. הוא כינח את עצמו בחותם של הפסל. והיו כל הגויים משחקים ואומרים, לא עשה אדם אחד כיוצא בזה. שמע, לא שמענו חידוש מופלא כזה מעולם. בכל ספרות העבודה הזרה שלנו אין חידוש כזה. יהודי תופס את הנקודה ועושה אותה עד הסוף. אבל מה הוא עשה? מה זה? זה ברור שמה שיש כאן, וזה שיחה ידועה של רב חיים שמולבית, ישיבת מיר, תפשין למד ב', הוא כותב, אני מפתח את מה שהוא אומר, אומר רב חיים שמולבית, יש כאן נקודה מאוד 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 עמוקה בנפש האדם. האדם מורכב מגוף, נפש, רוח, נשמה. הייתי אומר שיש משהו שאפשר לקרוא לו בצורה מצחיקה, אבל הקנאה של האדם באלוקים, הרצון לחופש, הרצון לפריצה וביטוק של כל הכבלים, של כל המוסרות, של כל האיסורים. תן לי לחיות כמו שאני רוצה. למה זה ככה וזה אחרת וזה מותר וזה אסור וככה צריך לעשות ולא ככה צריך לעשות? די, אני רוצה לחיות בזרימה. לא, כל אדם רוצה דבר כזה, הרצון לחופש. מי שלא רוצה חופש, יש בו משהו לא נורמלי. אומרים חכמי אותה עבודה זרה מאוד מודרנית, אדם, אתה יודע מה אתה? תפסיק לדמיין לך אלים במרומי האולימפוס, תפסיק לקנות לך ערכים מבחוץ ולסגוד להם או לחשוב שהם אמת. אתה קיים, יש בך עוצמות, יש בך רצונות, יש בך מאוויים, תן להם ביטוי, תזרום, תבטא את עצמך, תיצור, תחדש, תעשה, אל תהיה מכונס, אל תהיה סגור. אלא מה? יש לך חסמים, אתה רגיל לסגוד למשהו שהוא מעל, אתה רגיל לכבלים, אתה רגיל למה שהחברה מרגילה אותך. אנחנו נלמד אותך לאט לאט, אנחנו נלמד אותך איך להסיר מעצמך את הכבלים, איך לפרום את כל החוטים, איך לנתק את כל המוסרות שעוטפות אותך. וזה מאוד פשוט. ניקח את הדבר הכי אינטימי, הכי שבכל העולם שומרים עליו בצניעות,
ואנחנו נתחיל מזה. שם, לבית הזה יקראו האח הגדול, כולם נכנסים לשם, עושים את הכל ביחד. ואז מבטיח לך שאתה תתרגל פעם, פעמיים, שלוש, עשר פעמים, אין לך כבר שום מחסומים. ואז אתה כבר תפרוץ. ואז תעשה מה שאתה רוצה. ואז תרגיש המון עוצמות. ואז אתה תבטא את כל הרוח הגדולה שיש בך. כי אין קודש, יש אדם. והאדם הוא הקודש. אנחנו נבזה את כל מה שנמצא. אין שום דבר, אתה. זה עבודה זרה. מאוד מתוחכם. מאוד עמוק. מאוד גורם לשינוי עצום בתודעה של האדם ביחס לעצמו. עכשיו אני משוחרר לגמרי. ומה האמת? האמת שיש בזה אמת. זה לא סתם תופס. עובדה שההומניזם המודרני תפס. עובדה שהזרם הרומנטי תפס, ניטשה תפס. זה לא סתם. כי האדם רצה לשחרר את עצמו מהכבלים של הכנסייה והדת. ובאמת הוא גילה גם דברים טובים בעצמו. אבל אומרים חז"ל, אל תבלבל בין הנטייה והרצון לחופש עליון לבין החופש התחתון. כי כשאתה מבטא את עצמך, את מה אתה מבטא? את החלק התחתון שבך? זה חוכמה? או את החלק העליון שבך? למה אתה קורא דרור? למה אתה, את מה אתה רוצה לפתוח את כל הכבלים ולהוציא החוצה? את מה? האדם הוא לא יצירה אחת, הוא מורכב. האדם זה קומה מעל קומה או קומה לפנים מקומה. אומר הרב בפרקי אבות על דברים שנבראו בבין השמשות, בין השאר זה קברו של עשרה דברים נבראו בערב של בין השמשות, שומרים אף קבורתו של משה. שם מסביר הרב מדוע משה רבנו קבור מול בית פאור. ויש לו שם אמירה הכי חזקה שבעולם. הוא אומר, מה שנראה לך, מה שנראה לך כרוח אנושית, כנימוס, כהומניזם גדול, כתרבות גדולה, בסופו של דבר היא תוביל להסתאבות גשמית, להסתאבות יצרית. כי באמת בעולם יש רק שני דברים. או תורת משה, או הסחיב והמאוס של בית פאור. כי כשאתה משחרר ואין שום דבר מעל האדם, אז הכל יהיה למטה. כל אדם שואף לחופש עליון, אבל הדרך לחופש העליון היא דרך ההגבלות, היא דרך התוואי שנותנים חז"ל, היא דרך האסור והמותר, היא דרך התא המשפחתי, היא דרך ההגבלות המיניות, ולפעמים האדם משתקר מעצמו וחושב שהוא יכול לבד, ואני הפרמטר של עצמי ואני האלוהים של עצמי. וכשהאדם הוא האלוהים של עצמו ואין לו אלוהים, אפשר להסתכל בחוץ מה קורה. אני אסיים במדרש מופלא, שרק היום ככה, כל הזמן היה לי, אני חייב לומר אותה, כי כל הזמן היה לי שאלה, מה הוא אומר? רק היום הבנתי אותו.
מספרת הגמרא על פנחס בן גובטה דאריה, שווייס, ככה קראו לו, שהיה מעגיל בחביות. היה מעגיל בחביות, עושה חביות, לא יודע מה. בא עליו שרו של פאור. יש דבר כזה, שרו של פאור. ואז פנחס בן גובטה דאריה זרק עליו את השיפול, הבריח אותו. בא עליו בלילה השני, הוא היה בלי השיפול. ואז רצה להרוג אותו. אמר לו, אתה מקללני, למה אתה מקלל אותי כל הזמן? אמר לו, שוב, איני מקללך מעטה. עשו שולם. מה רוצים פה חזר? זה בתוך כל הסיפורים. אז היום הבנתי. יש דבר כזה שנקרא שרו של פאור. הכוח? הנקודה של פאור. והנקודה של פאור היא לא שלילית. הנקודה של פאור זה הרצון לחופש. לשר של פאור קוראים חופש. ויש בו גם משהו אמיתי. ויש בו משהו של הפריצה של האדם בעולם הזה. לא רק בעולם, לא רק בעולם הרוחני. ויש פה משהו אמיתי. ופנחס בן גובטה דאריה היה כל הזמן צוחק ומבזה ומקלל. ושרו של פאור אמר לו, אל תקלל. יש בי גם כוח אמיתי. הרצון לחופש, להגיע לדברים מתוך רצון, מתוך הכרה, מתוך תחושה חיובית בעולם הזה. זה לא פשוט. ואני אסיים גם במשהו שהוא גם טוב להיות איכן. יש כאן, הוא היה מעגיל בחביות, ואז בא עליו שרו של פאור. מה הוא זרק עליו? שיפוד. כל מי שמכיר, יש כמה פסקאות באורות הקודש, תורת הארי, היושר והעיגולים. העיגולים זה העולם הזה, הטבע, הפראי, כמו שהוא. ואז שרו של פאור בא אליו, כי שם הוא נמצא. והוא תקף אותו ביושר, במדרגות. יש את העולם הזה, אבל יש סולם שמהארץ לשמיים. תעזוב אותך מהדברים האלה, יש פה תורה מצוות. אומר לו, אתה צודק, אבל אל תשכח שיש גם צד של עיגולים, יש גם צד של עולם הזה, יש גם צד של, של, של המציאות הטבעית כמו שהיא. בסופו של דבר, הדרך היחידה להגיע לעולם העליון, הדרך היחידה להגיע לשחרור העליון, אין מה לעשות. היא עוברת דרך התוואי של התורה והמצוות. כי כשזה לא עובר דרך תוואי של תורה ומצוות, דרך הלכות, אין דבר כזה אורות בלי כלים. הכלים צריכים להיות מתואמים לאורות. כשיש אורות בלי כלים, זה לא מחזיק מעמד. כשיש כלים בלי אורות, הכל פריצות. אתה רוצה להגיע לאורות, יש כלים. יש אסור, יש מותר, יש שולחן ערוך. האדם לא יכול לעשות מעצמו אל. אסור לנו לשים אחרים על עצמנו כאלוהים ולסגוד להם באיזושהי דרך. הדרך היחידה היא לעבוד בצורה מתונה, דרך השכל, דרך התורה והמצוות, דרך ההגבלות, ובצורה הזאת היא להגיע לשחרור פנימי ואמיתי של הנפש. ערב טוב.